בעיה, בסטטיקה אנחנו ממשיכים. זה קיר, זה קיר. זה חבל. קצה אחד של חבל מחובר לקיר בצד השמאלי, קצה השני מחובר לקיר בצד הימני. זהו חבל נמתח. מה עושים? במרחק 1 מטר מהקיר, מצני הצדדים, מחברים לכאן, כן, שמים לכאן שתי משקלות. נו, מה קורה? כמובן שחבל הזה, כן, נמתח, יורד טיפה למטה. אז אני מצייר, מגזים טיפה, אבל אני מצייר מה שאנחנו קיבלנו. הנה, אחרי המדידות מתברר שמכאן עד כאן, אני מסמן דרך עוד A, 1 מטר. A, מטר 1. מכאן עד כאן, 0.1 מטר. בואו לסמן את זה, נגיד דלתא L, 0.1 מטר. מסת של שני המשקלות, 1 קילוגרם, אורך החוט היה בהתחלה L, 3 מטר. שאלה, צריך למצוא מתיחויות בכל חלקי של החבל. מה זאת אומרת? שימו לב, יש למצוא, אם אנחנו מסמנים T1, גם כן פה יש מתיחות, שימו לב, T2, ופה מתיחות T3. אז אנחנו צריכים לדעת T1, T2 ו-T3. זה הכל. זה הכל. ושימו לב, בגלל שמסות 1 קילוגרם פה ופה, אז זה פה סימטריה חוגגת. על מה אני מתכוון? שגם כן מכאן עד כאן זה A. מכאן עד כאן זה דלתא L, 0.1 מטר. וחוץ מזה, מיד אני יכול לגלות ולהגיד ש-T1 שווה ל-T3. באופן סימטרי לחלוטין. T1 שווה ל-T3. זאת אומרת, אם אני אמצא T1, זה סימן שאני יודע T3. אחר כך אנחנו נדבר על T2. איזה עוד כוחות פועלים לגוף השמאלי? MG. גם כן לימני MG, הנה, אותם כוחות, MG פה, MG פה. זהו, זה הכל נתון. נו יופי, בוא ניקח למשל משקולת בצד שמאל. יש כוח הכובד, יש T1, יש T2. מה אנחנו עושים? כרגיל, בוחרים ציר. אני בוחר ציר משמאל לימין, זה ציר X. ככה אני בוחר ציר Y ומפרקת רק T1 לציר X ולציר Y. לציר X ולציר Y. עכשיו מה מעניין? כן, בגלל שפה לא נתון איזשהו זווית, אנחנו זכאים לתת שם של הזווית, כן, לכל מה שאנחנו רוצים. יש פה שתי זוויות. נגיד זה וזה. אתם יודעים מה? זה זווית אלפא. למה? ככה אני רוצה. זאת אומרת, אם זה פה זווית אלפא, אז זה פה זווית אלפא. אם זה פה זווית אלפא, אז זה פה זווית אלפא. זוויות מתחלפות. אז אם זה ככה, איך נקרא רכיב של T1 לציר ה-X? הוא נקרא T1 סין אלפא. איך נקרא רכיב של T1 לציר ה-Y?
T1 קוסינוס אלפא. זהו, אז מה אפשר להסיק מכאן? אפשר להסיק מכאן ש-T1 סין אלפא שווה T2. מצד שני, MG שווה T1 קוסינוס אלפא. נכון? בוודאי. מה אנחנו רואים? שאם מחלקים T1 סינוס אלפא ל-T1 קוסינוס אלפא, אנחנו מקבלים טן אלפא שווה T2 חלקי MG. זאת אומרת, T2 אצלנו זה MG טן אלפא. T2 זה MG טן אלפא. אהה, מעניין מה זה טנגנס של זווית אלפא. אם אנחנו מסתכלים עכשיו למשולש הזה, הנה הוא, משולש, הנה, למשולש הזה, משולש, מה שאתם רואים פה, אני יכול להגיד, טנגנס של זווית אלפא, אצלנו זה שנקרא IA חלקי זה מול חלקי ליד, מול חלקי ליד, מול חלקי ליד זה טנגנס אלפא, מול זה A, ליד זה דלתא L שיש אצלנו, דלתא L. זאת אומרת טנגנס T2 שווה MG A חלקי דלתא L. יפה? בוודאי. זאת אומרת, אני עכשיו יכול לעשות חישובים, למה לא? T2 שווה קו חילוק מסה 1, G זה 10, A עוד פעם 1, ודלתא L 0.1. וואו, אנחנו מקבלים ש-T2 מניוטון. יפה, מצאנו T2. עכשיו, וואו, אפשר למצוא T1. T1 זה T2 חלקי סינוס אלפא. יפה. אתם יודעים, вам פה יש כמה אפשרויות. T2 אנחנו יודעים, מה זה סינוס אלפא? זה A חלקי היתר. בסדר? זאת אומרת, סינוס אלפא אצלנו זה מה שמול הזווית A חלקי היתר. מה זה יתר? זה A בשנייה פלוס דלתא L בשנייה. זו דרך הראשונה. דרך השנייה אפשר למצוא זווית אלפא מכאן, מה שאתם רוצים. אני חושב שזה הכי קל למצוא למשהו זווית אלפא. אלפא שווה. לוקחים מחשבון, נכון? עושים, מסתכלים כדי שהיו פה לא רדיאנים, מעלות דגריס, זה שיפט טן, ובסגריים A, 1, חלקי דלתא L 0.1, סגירת סגריים, מקבלים שזווית אלפא 84, 2.89 מעלות. יפה, זאת אומרת, T1 זה T2, חלקי סינוס 84, 2.89. נו, ועושים חישוב. ומקבלים טיפה יותר, 100.49, נו, אני מעגל. 100.5 ניוטון. T1 שווה ל-T3. זאת אומרת גם כן T3 שווה 100.5 ניוטון. זה הכל. זאת אומרת כמעט אותם מתיחויות. כן, בכל חלקים של החבל. הוכחנו את זה. זהו.
אני לא חושב שזה מסובך, אבל לצורך העניין, אם אתם עושים חישוב של סינוס אלפא בדרך הזאת, כן, ומצבים את זה לכאן, מעניין לדעת כמה זה יוצא, אבל אני לא עושה. זהו. אני רוצה להזכיר שאתם לומדים פיזיקה בערוץ אלי גור, ומי שעדיין לא רשום, אני מבקש להירשם. ואל תשכחו לתת לי לייק. תודה רבה, כל טוב, להתראות.